ראית את זה? היא נכנסת לבידוד רזה ויוצאת שמנה. כן, שלחו לי. איך. תראי מה קיבלתי עכשיו. אחד שנכנס לבידוד, אז הוא רוקד עם נייר טואלט ושר שלא ייגמר לעולם. את חייבת לראות את זה, זה קורה. אנשים באיטליה יוצאים למרפסות. שלחו לי, אלחנן. שלחו לי. שלחו לי! שלחו לי! שלחו לי! שלחו לי! שלחו, שלחו, שלחו לי! אני מוכנה, אפשר להתחיל. ערב טוב, שוב איתכם לאטמה 2020. ונפתח בכמה ידיעות. בני גנץ אמר בטעות, אנחנו נתגבר על הדמוקרטיה, ומיהר לתקן את עצמו לנתגבר על הקורונה. בבגץ אמרו בתגובה, תיקון מיותר, כבר התגברנו על הדמוקרטיה. דנה וייס תקנה את ראש הממשלה שאמר שצריך להתפלל להשם ואמרה לו שבית המקדש המודרני הוא מכון ויצמן. בעקבות זאת נעצרו שני מבקרים במכון ויצמן בחשד שמלמלו תפילה. ועדת הרווחה והבריאות המטפלת בנפגעי טרור תנועל על ידי חבר כנסת מהרשימה המשותפת. בכנסת מסבירים זה מצוין, כך נוכל להתארגן לפיגוע מראש על סמך מידע ממקור ראשון. חברים יקרים, אנחנו נמצאים בימים בהם מנסים להגביל את הדמוקרטיה. בכל רמזור אדום יש עכשיו חובה, לא פחות, חובה לעצור את הרכב. באמצע הנסיעה, באמצע החיים, בום, לעצור. זו שערוריה. אני קורא לכם אזרחי ישראל לא לפחד. סעו, סעו כמו הרוח החופשית. אל תיתנו לאור אדום או לרכב שיכנס בכם מהצד להחליט בשבילכם אם אתם עוצרים ברמזור אדום. אתם חופשיים לחיות. או לא. אנו מצויים בימים של עימות בין הרשויות. שלום לשופט ולבורר אברהם צדק, מצוות שופטי בגץ. מה קורה? מר צדק, מה בדיוק קרה בינכם לבין אדלשטיין? כלום. דיברנו. ו? פתרנו. אני אומר, הכל פתיר. לפי התקשורת היה עימות קשה. למה קשה? כולה אמרתי לו, אני לא מכריח אותך לכנס בחירת יושב ראש. אני מציע לך לכנס בחירת יושב ראש לבד, מהרצון שלך. והוא לא פחד? למה לפחד? מבטי אמרתי לו, אם לא, אני אלך לבקר את הילדה שלך, מה לומדת בגן רבית עד ארבע? איפה השער הצהוב עם הפרחים? דיברתי איתו יפה, הבאתי לו מחמאות. איזה מחמאות? אמרתי לו, יולי, יש לך פנים יפות, לא חבל שנעשה לך תפירה. למענים, מילה שלי, ותופרים לך מתנה, תיק יפה כזה. ולמרות כל זה, אדלשטיין סירב והחליט להתפטר. בסדר, לא ממהרים. למה אצל ריבלין זה בא ברגע, ליברמן בא ברגע? אז אמרנו לאדלשטיין, יולי, תבוא בטוב. יש פתגם שאומר, אל תהיה טיפש, תהיה חכם. אז מה עכשיו? כלום. תוכל להרחיב קצת? הסברתי לו על הפרדת רשויות, על איזונים ובלמים. מה קורה שאין בלמים? באוטו למשל. אז אתה איימת עליו. למה אתה מדבר ככה, דיבור נגוע? הוא לא התכוון, אל חנה. לא, כי אתה בא אומר, עשיתי משהו לא בסדר. זה אתה מעליף את הכבוד שלי. לא עלה בדעתי לרגע שכבודו יעשה משהו לא חוקי, אני רק... זה נכון מה שמעתי לקחת כסף מהקופה בלי לרשום? אני? אל חנן. אני רק אומר מה שמעתי. אולי לא שמעתי טוב. בשביל זה יש משפט. מה משפט? אני לא... רונית, זה לא נכון. אז אני משקר. אני לא התכוונתי שאתה לא משקר. אני מבקש סליחה, אני באמת באמת מתנצל. רואה נשמה. בשנייה אני על חסך. אבל מה יקרה עם אדלשטיין? ראית. הכל פתיר. שניים סינים עם נגיף קטן שלא סיפרו עליו ואז הדביקו את העולם. אף אחד לא מעז להתייצב מולם, כי כמעט כל מה שיש פה בא משם. שיומי סמסון מייקפון מיוצר בסין, נייק אדידס ריבוק הם בחושך שם תופרים. גם את אקסבוקס יש ייצר בסין, איזה קטין. גם האיחוד האירופי וגם טראמפ מבין שלא ממש כדאי להתעסק איתם, על זה שלא עצרו נגיף שמשתק עולם, על זה שצנזרו את האזהרות של כל מדען שאיים לסינים.
מאיימים על מורל העם. שונו סונו מום של טונדופוק, הצבנתי קצת אותם אז הם תקעו לי פה שוק. את אלף בתור כינוח, מה נסגר איתכם? עכשיו אני לבד שבועיים בגללכם. מוגש אליכם מטעם קורונה. קורונה, הווירוס הסיני מספר אחת בעולם. קורונה, infecting people. אזרחי ישראל, הדמוקרטיה שוב בסכנה. אתם הולכים לספארי, מה כתוב שם? לא להתקרב לעריות. ואני שואל אתכם, איפה אנחנו חיים? האם במדינה חופשית? או במדינה הבאה השלטון יחליט בשבילכם למי תתקרבו? למי לא תתקרבו? מה השלב הבא? צבא יתחיל להסתובב פה ברחובות? שלחו פה אנשים לגולג? אני קורא לכם, אזרחים יקרים, אל תפחדו. צאו מהרכב, חבקו אריה, תאהבו, צחקו, תהנו. תאכלו מה שבא לכם, שאריה יאכל מה שבא לו. זה מה שכותבי מגילת העצמאות רצו. חירות, חופש, פיס. בטורקיה אומרים כי הקורונה הופצה על ידי היהודים השולטים בחברות התרופות. בממשלה מזהירים כי אם טורקיה לא תחזור בה מדברים אלה, לישראל לא תהיה ברירה אלא להתנצל ולהעביר לה 21 מיליון דולר. ליברמן קבל על המצב הרפואי בישראל והוסיף, איפה ליצמן בבית הכנסת? ליברמן דחה את הטענה כי הוא אנטישמי ואמר כי להפך, ברגע שיהיה שר יהפוך את ההלוואה בריבית למקצוע מועדף ויסבסד ניתוחים לקיצור אף לכל המעוניין. נהיה לו כדור וזה יעבור. חדווה, הכדור יעזור לו להפסיק להשתולל. אם לא הכדורגל, אז הלגו שאישרתי יעזור לו. אני חייב לסיים, יש לי כאן פציינטים. שלום וברכה, גברת יעלון. שלום, דוקטור. שלום, בוגי. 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 מה שלומך? לא ביבי. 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 כבר שנה וחצי הוא ככה, לא מדבר נורמלי, חוץ מזה לא אומר כלום. לא ביבי, לא. משה, אתה היית רמטכ"ל, היית שר ביטחון, בטח יש לך משהו אחר לומר. לא ביבי. אני מציע שנעשה אבחון ראשוני, נראה איך הוא מגיב לסדרת מילים. בוגי. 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 אתה מקשיב? אדלשטיין. בגץ. ליצמן. איימן עודה. ניסן קורן. ממשלת מיעוט. דוקטור, הוא יהיה בסדר? זה עכשיו וירוס בחצי מדינה. קורונה? הלוואי. הרבה יותר גרוע. יש לו רק לוביביטיס. חמור מאוד. זה גורם לבעיות בשיקול הדעת, לעיוורון. ולחיבה מוזרה, לרון הקהילה. מתים מזה? לא, זה רק שירים. מהמחלה. תראי, זוהי מחלה אוטואימונית. הגוף תוקף את עצמו, אבל רוב הסיכויים שזה יצא מהמערכת תוך חצי קדנציה. איך אומרים? בוגי. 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 יהיה בסדר, חביבי. לא ביבי. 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 אזרחים יקרים, מה שקורה כאן הוא שערויה, קץ הדמוקרטיה. על כל בקבוק אקונומיקה נותנים לכם הוראות להרחיק מהישג ידם של הילדים, לא לשתות. באיזו זכות הם מתערבים לכם בחיי משפחה? איך מישהו בכלל נוטה לעצמו זכות להחליט בשבילכם אם תשתו אקונומיקה או לא? אני קורא לכם, אל תפחדו, תאהבו, תצחקו, תהנו, שתו אקונומיקה. אתם אנשים חופשיים. נסיים בידיעה משמחת. ראש עיריית פירנצה קרא לא מכבר לתושבים לחבק סיני במסגרת פרויקט מיוחד נגד הגזענות, כדי להוכיח שאינם חוששים מסינים רק בגלל הקורונה. ההיענות הייתה מעל ומעבר, והאיטלקים אמרו, גזענות רק על גופתנו. עד כאן מהדורת השבט. התוכנית ש... אתה אלחנן. מה קרה? לוקח כסף מהקופה בלי לרשום, אה? בוא איתי. מה? איפה השופט? ביקשתי סליחה. בוא איתי. רונית! רונית!
לא לפתוח את הדלת של המטוס באמצע הטיסה? למי זכות להחליט עליכם? באיזה ימים אנחנו חיים? איזה שלטון יכול להחליט בשבילכם לפתוח דלתות? לא לפתוח דלתות? להשאיר את הדלתות שלו פתוחות או לסגור אותן? איזה שלטון אתם הייתם רוצים שיהיה לחיים שלכם? שלטון שבו פותחים דלתות או שלטון בו הם סוגרים דלתות? אני יודע איפה אני הייתי רוצה לחיות.